גולני, תודה לך, שעשית לי טוב, לנו טוב. Don't criticize, בום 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 בום. I'm a believer, I can see if I try, then it's all face. I'm a believer, not a trace, give up on my mind. I'm very nice, today I come to this place, it's the heritage of Israel, it's called the Hebrew coffee. I have a phone. אבל הנה, צ'קלי, נייס! היא התווכחה איתו שעות, ממש הייתה על סף דמעות, היא והיא והיא והוא, ללי ללי, ללי ללו. הכל חלף כל כך מהר, את הברנש, קצת לאחר. היא אמרה, תמצא מוצא, אם לא אמצא אותך. הוא נאלץ להתקפל. היה רדום, היה צנו. היא אמרה, תמצא מוצא, אם לא אמצא אותך. גילה בילה בוצ'י, אני כל כך סגור לי ושקט על העיר, ודיזנגוף נראה לי כמו רכבת לילה לקהיר. אז אני הופך ונננננה, נוסע מלמעלה רחוק מהפסגה. או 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 תחת שמי ים התיכון, סוגר עיניים, הפוגה ומערר, מרחוק אומר לי איש עם ציפור, ומדמיין אותך דומה או לא דומה. ואז בשלב הפרידה, חצי עולם שונא חצי, הגוף שלי צממורת, מילות שיר, צממורת יש לי מסיפור הדין. אתה מכיר את השיר הזה תחת שמי ים התיכון? שלום ארצי? בוודאי. תחת שמי ים התיכון, דאגות אומר לי אישי מכחול, הוא מצייר אותך דומה או לא דומה. ואז בשלב חצי פרידה, חצי עולם לוקח סם, הגוף שלי צממורת, מילות שיר, צממורת יש לי מניגון עתיק. אבנס, צ'קלין, נייס! אבנס, אדיס מהט, אדיס איז דה קופי שופ. אני, what's your name? I'm guy. A guy, a very nice guy, wow, we were very strong. He can carry a car. Wow, we are very nice, Chiklin. Nice. Very nice.